אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה. הוא יברך וישמור וינצור את חתן המצווה היקר. Joaquín. Joaquín. Ben, hijo de Beto. נפתלי. No. נפתלי, בעבור שזכית היום לבוא לעשות שתה. במצווה בכותל המערבי. להצלחה. ימלא כל משאלות לבך לטובה וברכה ויהיה לך פסוק. וידבר אדוני אל משה לאמור. דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל ומוליים, יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך ויחונך שלום. שמו את שמי בני ישראל, ואני אברככם משמחה אלוהים, אפרים, וכי מנשה. Mazel tov, Simul tov, Simul tov, Mazel tov, Simul tov, Simul tov, Mazel tov, Simul tov. Yelanu, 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 ובכל ישראל. Yelanu, Yelanu, ובכל ישראל. Vamos, David מלך ישראל. Kai Bekayam, David Melech Israel, Kai Bekayam, Israel Melech Israel, Kai